לפני כארבעה חודשים נולד לנו תינוק חמוד, סרוליק, שנולד עם מום מורכב בלב. לפני כחודש הוא הידרדר מאוד, הוא הגיע למצב של סכנת חיים. הוא עבר החייה והיה מאושפז בארץ מורדם ושם. לאחר התייעצות אמרו לנו שהמקום היחיד שניתן לטפל בו זה בבית חולים בבוסטון בארצות הברית. עדיין יש לנו דרך ארוכה בסדרת ניתוחים מצילי חיים כדי ששרוליק שלנו יגדל כמו כל תינוק אחר. אנחנו זקוקים לעזרתכם. מדובר במאות אלפי שקלים ועוד מחכה לנו דרך. תהיו שותפים בהצלת ילד יהודי, את התינוק שלנו סרוליק, בעזרת השם יגדל ויביא ממנו הרבה נחת.